אי אפשר להבין. ראיתי היום אחד מהגדולים מספר, אחד מהאדמו"רים שהיה לפני שנים, אני יודע כמה זמן, שהוא היה מאוד דואג, היה צריך להחזיק תורה, הוא היה חב הרבה כסף, ודאג בחלומו, הוא רואה אותו יושב בשולחן, ומגיע אדם צעיר, נראה רב גדול. אומר לו, מי כבודו? אומר לו, אני הארי. אני הארי הקדוש. אומר לו, באתי להגיד לך, חסר לך כסף. אומר לו, נכון. אומר, כמה חסר לך? אומר לו, כך וכך אלפים. אומר, ותשמע, ואם יהיה לך, אתה לא תדאג? אומר, לא, לא יהיה לי כבר מה לדאוג. אומר לו, שאל אותך שאלה. למה על הכסף של מחר אתה דואג? אתה לא דואג אם יהיה לך חיים. עליך, על אשתך, על ילדיך. בריאות, פרנסה שלך, הרבה דברים מסביב. למה אתה לא דואג? רק על הכסף אתה דואג? אומר אלה ודאי, אתה בוטח על השם, שגם מחר אתה תקום בבוקר. שבעזרת השם, אשתך וילדים, כל הנכדים, כל המשפצצאים יקומו בבוקר. על זה אתה בוטח בהשם. מי שדואג לך בכל הדברים, לא יכול לדאוג לך גם לכסף? הרי זה עוד דבר. על זה אתה בוטח עליו. תפתח עליו גם על זה. יכול לעזור לך. מביא לך כאלה מתנות גדולות, שזה החיים. מביא לך כאלה מתנות גדולות. יש לו בעיה לעזור לך בעוד כמה דברים? אין בעיה לקדוש ברוך הוא. אל תדאג. ונעלם הארי. רואים מה זה אמונה. יוסף ודאי סמל של האמונה. האדירה, עצומה. אנחנו רואים בפרשה, אחד הפרשות, שלאה אומרת, הפעם הודה את השם. מה קרה? כי ילדתי לו ארבעה בנים. ותעמוד מלדת. רק עכשיו את מודה. על הראשון את לא מודה? כל דבר אתה צריך לדעת, הכל מונהג, הכל ממנו יתברך. לכן ותעמוד מלדת. כמו שאמרנו, הגמרא כותבת לו, היה אדם שהודה לקדוש ברוך הוא עד שבאה לאה. מה אברהם לא הודה? יצחק לא הודה? על מה היא הודתה? אומר הרב פישר, היא לימדה דבר נפלא. על מה אנחנו מודים? על הטוב. וירא השם כי שנואה ללאה. ילדה את ראובן. היא אומרת, הפעם ילווה, ואחרי זה את שמעון, ואחרי זה את לוי. הפעם ילווה אליי אישי, כי ילדתי לו שלושה בנים. למה? היא ידעה, חס וחלילה, ודאי שלא היה שנאה שאנחנו מבינים. זה משהו רוחני. היא ידעה את זה. אז היא מבינה שעכשיו יהיה יותר טוב. הפעם מודה את השם על מה? על הרע אני מודה לו. וכך אומר הרב פישר. אומר, את מודה לו על הרע? לא היה אדם שהודה לקדוש ברוך הוא על הרעות. עד שבאה לאה. זה חידוש גדול. זה חידוש גדול. זה כל הפרשה, מי שמסתכל. אי אפשר שלא לעמוד בהלם. אין פה דברים. אני אומר, אם אדם, אמרנו חברים, עם אדם, האחים שלו, האחיות שלו, חברים, הלכו איתו לטיול, קברי הצדיקים, בדרך ראו בור, התעללו בו, זרקו אותו לבור, בצחוק, לא ברצינות, בצחוק, באימו לו מכירת יוסף, ולא קרה לו כלום, הוא ימחה להם, עשו כאילו רציני, לשי, צחקו עליו רק, אחרי זה הרימו אותו מהבור, החזירו אותו לבית, הכל טוב ויפה, מי ימחה להם, דבר כזה, בסוף יגידו לו, זה היה בצחוק, זה לא היה ברצינות, לא היה זה, לא ימחלו לו. היה יהודי אחד, בחור, פורת יוסף. הלכו תהילו לפני 30 שנה, בסנהדריה פה בבית החיים, היה בית הלוויות, נכנסו, באו חבורה. בחור לא טוב, שכב שמה איפה ששמים את המתים, ושהחבר שלו עלה לו עלינו, אז כולם ברחו. הוא עשה את עצמו כאילו הוא מת והוא קפץ. אותו בחור הלבין לו חצי שיער בראש מהפחד שלו, וזה היה בצחוק. בחורים עשו קונדס ביניהם, צחקו. בוא לבחור הזה, תגיד לו, תמחל לו. או באותו רגע, מי ימחל לו באותו רגע?
בעלה כזו מישהו ימחל? צריך להיות מלאך, לא בן אדם. באים אל יוסף רבותיי, כמה שהכל לשם שמיים, 22 שנים. הוא לא רואה את אבא שלו, לא רואה משפחה, כלום. אין בית הכנסת, אין ישיבה. לא יודע מה לו תפילין, איזה שבת. הוא בטח שמר, אבל איזה שבת. בלי אבא, בלי תורה, 22 שנים. ב-12 שנים, לא בכלא עופר, או בכלא הדרים, או במעשיהו, לא. בכלא המצרי, בבור. מה נתנו לו לאכול? זרקו לו פעם וכמה מחתכת לחם יבש. מתי נתנו לו להתקלח? מתי נתנו לו להסתפר רבותיי? 12 שנים, והכל מהאחים. ושם באים אליו, מה אומר? ולא יכול יוסף להתאפק, לא רצה שהם יתבזו. לא רצה שהם יתבזו. מה אומר להם? ואתה, אל תתעצבו, ואל יחר ביניכם כי מחרתם אותי עינה. כי למחיה שלך אני אלוהים. הפוך, אני באתי לפה בשבילכם, לטובתכם. וישלחני אלוהים לפניכם לשום לכם שארית בארץ. ולהחיות לכם לפלטה גדולה, ואתה לא אתם שלחתם אותי הנה, כי האלוקים. מה, הוא כתב את זה סתם בשפה ולחוץ שלך, אומר, לא, אני לא מקפיד עליך בתוך הלב, מברך אותו איזה ברכות. אם היה לו אחוז, רבותיי, אחוז של קפדה, אחוז אחד, לא ירושמים את זה בתורה. הוא היה נקי. ואתה לא אתם שלחתם אותי הנה, כי האלוהים. מהרו ועלו אל אביו. כה אמר יוסף, סמן אלוהים לאדון, ראתה אליי, וישבת בארץ גושן, וחלקלתי אותך שם. עכשיו יש פה פסוק, מזעזע כל לב. והנה עיניכם רואות, ועיני אחי בנימין, כי פי המדבר עליכם. אומר רש"י, כמו שאני לא מקפיד על בנימין, לא מקפיד עליכם. כי פי המדבר עליכם, כמו שאני לא מקפיד עליו, אני לא מקפיד עליכם. ויפול על צווארי בנימין, כמו שאמר הרב, וינשק לכל חב, זו הייתה נשיקה, כמו שכתוב אצל עשיו, שנשק את יעקב. זו לא הייתה נשיקה. הייתה נשיקה אמיתית. הוא נשק כל אחד. איזה אהבה. איזה ויתור, רבותיי, איזה ויתור. ואז הוא שולח אותם, אומר להם, תעזבו מה שיש לכם בבית, קחו עגלות, תביאו את נשיכם, בניכם, בנותיכם, ועיניכם מה תחוס כלכם, אני אתן לכם הכל. לכולם נתן לאיש חליפות צמלות, לכולם, הוא לוקח אותם לבוטיק, מביא להם חליפות יוקרה. חליפות יוקרה, לכולם. והם מגיעים, כולם מגיעים. ומה כתוב פה בתורה? מה התורה כותבת שהם באים? מה התורה כותבת? על כשהם מגיעים. במיטב הארץ הושיב אותם. במיטב הארץ. ויושב יוסף את אביו ואת אחיו, ויתן להם אחוזה במיטב הארץ. ויחלקל אותם, רבותיי. איזה שכן היה מלשין, חס וחלילה, לא אתכם, לא אתכם, כן? למס הכנסה, חס וחלילה, לא אתכם. רואים. איזה שכן היה מלשין מישהו על עבירת בנייה. אותי פעם, ברוך השם, עשו לי את זה. אבל הייתי עם רישיון, זה היה בסדר. ידעתי שעשו. אז הקדמתי תרופה למכה. אבל הם הגיעו. אבל אם לא, שכן, שהיה מחייך, אחד שוטר, קצין משטרה, היה מראה לדתיים כאילו שהוא אוהב אותם, דתי שהוא מנובל גדול, והוא הביא את הפקח, ולא קרה כלום. אבל אם היה לכם כזה שכן, ואדם חוץ ממכם, באמת לא היה לו רישיון, והורסים לו את המרפסת. ואם מה לא הורסים? 100,000 שקל קנס. 50,000 שקל קנס. כן? עוד הייתם, מחר הייתם יודעים שהוא נפל כלכלית, הייתם דופקים אצלו בבית, הוא מקבל 10,000 שקל, הייתם כל חודש נמנע 10,000 שקל? מה חלום לו, נכון? אם תגידו לו שלום, אתם מלאכים. מה כתוב פה רבותיי? ויחלקל את אחיו כל שבוע משכורת, לא 10,000, נותן להם ויזה, כרטיס אשראי, אומר להם תגעצו, מה שאתם רוצים. מה שאתם רוצים. לא, אנשים שמכרו אותו, זרקו אותו בבור. נחשים והקרבים. נחשים והקרבים. ואחר כך אנחנו ממשיכים. ולא רק זה, 17 שנה, רבותיי, הוא לא מתייחד עם אבא שלו. פרשה הבאה. למה? שמה ישאלו אותו.
ישאל אותו אבא, מי מחר אותך? אתם יודעים מה זה? תחשבו, אדם עכשיו לא מתחברו אותה עם הרב עובדיה, הוא יודע שישאל אותו על מישהו, הוא יודע ספק לשון הרע. מי על השונא שלו? הוא לא ירצה שהרב, הוא ירצה שהרב ישאל, כדי לתת לו טיל. הוא ירצה! לא עם הרב עובדיה, גדול הדור שלנו. יעקב, בחיר שבאבות, לומד איתך חברותה. מי על איזה דרגות? לא הולך ללמוד איתו ביחיד. שמה ידבר עליהם לשון הרע. זה בן אדם? אין כזה דבר. מי יכול להבין מה שכתוב פה? ואחר כך, באמת, יעקב אבינו, אחות ימים לכולם, יפטר יעקב אבינו, והם חשבו, ויראו אחרי יוסף כי מת אביהם, ויאמרו, השב ישיב לנו את כל הרע. מה? באו אמרו לו, ויבק יוסף, התחיל לבכות. הוא בוכה, הם יבכו, הוא בוכה. הם צריכים לבכות, הוא בוכה. ויבק יוסף בדברם אליו. והלכו גם אחיו ויפלו לפניו. ויאמר, אל תיראו, כי תחת אלוקים, מה אני? מה אני אלוקים? מה אני יכול להרע לבן אדם? כן, אתה להבדיל מלך. משנה למלך, אתה יכול להרע. אתם חשבתם רעה. נכון. אבל השם רצה לטובה, ואתה תיראו, אנוכי אכלכל אתכם, הוויזה תמשיך להיות פתוחה, האשראי פתוח. ולא רק זה רבותיי, וינחם אותם וידבר על ליבם, הוא מרגיע אותם כמו שהם הרגיעו אותו, וידבר על ליבם, תיראו, אנוכי אכלכל, וישב יוסף במצרים וכולי. הוא אומר להם, מה תדאגו, פקוד יפקוד, ועליתם את עצמותיי מזה אתכם. וימת יוסף, רבותיי, מי שקורא את הפרשה הזו, זה פרק מפחיד מאוד באמונה. זה היה פרק חזק. כמה אנחנו חברים, מקפידים על השכן, מקפידים על השכנה, מקפידים על ההורים. הלכה, מלכה, מה? יקם לו את האף, יקמה לו את האף, עשה לו ככה. הוא עקף אותו, עקף אותו בכביש. מה הוא אומר ישר? ראית את החצוף הזה? ראית? הוא לא למד נהיגה, כל הישראלים חצופים. ישר ראית, ראית איך הוא נוסע, ראית? ישר זה הדיבורים. שמר לכם. גם זה, שבוע, אישה ובת, לא משנה מה היא, בת ברית או לא בת ברית. אישה ובת נמחקו בצפון, בכבישי הארץ, אמא וילדה. לפני חודש, בכביש 443, אמא ובת. אז הפעם, זה לא בן ברית, בסדר. הכרעתי גויים, נשם את פינותם, ואת לא תראי, תקחי מוסר. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אני מוחק בכביש אמא ובת, זה לא משנה אם זה גוי יהודי. ושנחזור בתשובה, להראות כמה מידת הדין מתוחה. השבוע, פחות משבוע, בית הכנסת בארצות הברית, נכנס מחבל, דקר 14-15 מתפללים, ארבע, מצב קשה מאוד. אדמור, אצל אדמור. בית של אדמור. 14 פצועים. אמר, היום שמעתי תיעוד של אחד מהם, סכין בגודל מטאטא. מצ'טה. משהו כזה, מצ'טה. בר מינן. בר מינן. אתם מה זה? ותגידו לי, לפני כמה זמן לא היה בעוד בית הכנסת נכנסו ירו? כמה בתי כנסת? ולפני שבוע לא היה בשבועיים באלעד שרפו בית הכנסת, לא יודע מה עשו שם, זרקו איתה ספרי תורה? לא עלינו. וכמה בתי כנסת? כמה? קריית ספר, כן, ברכפלד. נו, מה קורה רבותיי? מה קרה בתי כנסת? שמחזיר אותי בתשובה. שלא לדבר בתי כנסת. לשמור על כבודן, ניקיונן של בתי כנסיות, בתי מדרשות. אני אמרתי שהציבור שלנו היקר, חברים היקרים, אלה ששומעים, אלה ששומעות אותנו, לקבל עליהם אפילו תקופה, שמירת הלשון, שעה, שתי הלכות, שמירת הלשון, לרפואת האישה, אביגיל בת מלכה, שכל אחד, אחת, תשתדל, אמא לזה 10 ילדים, מחלה בלשון, לא עלינו, רוצים לחתוך חלק, שם רחם, אישה בלי לשון, תחשבו. היום ונורא, שלא יהיה בבית של אף יהודי, רבותיי, שלא יהיה בבית של אף יהודי, תראו מודעות, הנה עכשיו ראיתי, זה רב אחד היה פה באזור הבוחרים, משפחה מסוימת, רב, הנכד שלו,
מודעות ברחוב, הנכד שלו. אנו מודיעים, מבקים מראי פטירתו הטרגית שנכדנו היקר, ילד, מסכן, נהרג, לא יודע מה. עכשיו רק ראיתי. משפחה, כן, רב גדול, יהודי חשוב, מזכה הרבים, מה קרה לילד הזה? לא יודע. לא יודע, נהרג באיזה צורה, כך כתוב במודעה, נהרג בצורה טרגית. וכן בן ציון בן לאה, רבותיי, נשים. טבע בצפון. טבע בצפון. בחור בגיל... בחור בגיל 16 או 18. מכיר את האבא? מזכה רבים גדול. עכשיו ראיתי. מזכה רבים גדול. הילד שלו טבע בגשמים שבוע שעבר. תגידו לי, אמא כזאת התנחם. אמא כזאת התנחם. אמא כזאת התנחם. רבותיי, נשים, גברים, השם מדבר איתנו. איתנו היה כמה פעמים מקרה, רבותיי. בבניין אחד, שתי נשים. מצב קשה, קריטי. אמרתי להם, שבוע שמירת הלשון. שעה. שעה. עשינו עוד שבוע. רבותיי, שתיהם חזרו לבריאות שלמה. דוקום נושא. שבועיים שעה שמירת הלשון. שבועיים, רבותיי. שבועיים שעה שמירת הלשון. רבותיי, שבועיים שמירת הלשון. שתי נשים חזרו תפקוד מלא. בריאות עד עכשיו, הולכות, באות. שתיים נכדים, ילדים, בנים, בנות, משפחות, משפחות. מחזיקות משפחות גדולות. חזרו לחיים גמורים. מי לא יכולה לקבל עליה? אלה ששומעות, אלה ששומעים פה. שעה אני אתחזק עוד יותר בשמירת הלשון, רואים כאלה טרגדיות, כאלה עשו, איך אנחנו יכולים לשתוק? שאנחנו רואים, לא עלינו, דברים כאלה, פיגועים בתוך בית הכנסת. היום ראיתי היום, בית הכנסת אחד הגיע למונטריאול, בקנדה. נכנס, שלט בכניסה, בית הכנסת הזה לא מדברים. במילה, מי שנכנס פה, אוי לא מדבר. נכנס דממת הלכות. דממת, מאות חסידים, אין דיבורים. כולם מתפללים. שאל מה קרה? אמר יש פה אחד, חטף את המחלה, 150-200 מתפללים קיבלו 40 יום לא לדבר בבית הכנסת. סוש פתקים שדתי בכל הבית הכנסת. רבותיי, 80% מהמחלה נעלמה. 80% מהמחלה. לא סיפרת לכם לפני פחות מחודש פגש אותי רב גדול, מה אמר לי? כולל, אברך, גסס, כל הכולל קיבל, לא לדבר בית המדרש. חזר לכולל. כבר הכינו כבר כמעט קבר, הכינו לו. חזר לכולל. לא סיפרנו פה באייר, קיבל אחד בסנדריה את המחלה, 150 מתפללים, חתמו. בתשרי כבר נעלם לו המחלה. לא מדברים בתי כנסיות, בתי מדרשות. היה רב אחד, באמת ראיתי עכשיו, שהוא חטף את המחלה והוא לא היה מדבר בית הכנסת. כל המתפללים חתמו כדי שיתרפא. אז שאלו אותו רב, איך זה? אם אתה לא מדבר, אז איך זה? אומר, אם אתה נמצא במקום שאנשים מדברים, זה לא כל כך עוזר. צריך שכל הקהילה תיזהר לא לדבר בית הכנסת. אמרתי, הנה עכשיו גם לרפואה הזאת של אביגד בת מלכה. אמרתי לרב, יש את רב, אמרתי, הוא רב בית הכנסת, רב תלמיד חכם, ראש ישיבה גדול. אמרתי, היום דיברנו. אומר לי, כבוד הרב, תדע לך, כל הבית הכנסת עם שלטים. אין לדבר בית הכנסת. כמה צריך להתחזק? רואים פה בפרשה כמה כוחה של ויתור, כמה. היה סיפור בירושלים העתיקה. היה בית מרקחת עם תרופות מיוחדות. 50, 70 שנה, יותר, 80 שנה. באחד, היה גבאי פה בית הכנסת, נכנס אחד המתפללים, מחר. לפני כולם, צעק עליו, צרח עליו, מה זה אתה מאחר? כאילו הבן שלו. הוא יכל לענות לו. מה, אני קנית אותי בכסף? מה, אני עובד אצלך? מה אתה צועק עליי? לא דיבר שום מילה. בסוף התפילה, הגבאי הזה, הזה היה זקן וצריך תרופות. הוא רואה, נגמרו לו כל התרופות. איפה יש תרופות? רק בעיר העתיקה. הכריז בבית הכנסת, הוא זקן, מי שיכול לעשות לו חסד, ללכת עד עיר העתיקה להביא לו את התרופות. אף אחד לא הלך. דוד הזה שנפגע ממנו, בא אליו, אמר, תביא לי את הרצפט.
הביא לו רצפט, הביא לו כסף, אמר לו, אני אביא לך. אבל פי שהוא גם עצמו לא היה מרגיש טוב. מה אומר לו הגבאי? תלך בזריזות האח חביבי, אל תאחר. אומר לו, אל תאחר. אמר לו, בסדר גמור. שעה שלמה רץ. הלוך חזור, הביא לו את התרופות. אמר לו אחד המתפללים, תגיד, אתה מבולבל? מה אתה הולך לאדם כזה? אומר לו, תדע לך, כל מי שפוגע בי אני מוכן לו. הבן אדם הזה אני לא יכול למחול לו. כדי להוציא את השנאה שלי עליו, הלכתי לעיר העתיקה. בשבילו רצתי. שאני לא אקפיד עליו. עכשיו אנחנו מתפלאים שאנחנו רואים לפעמים ניסים, שרם ישראל, מלאים מצוות כרימון. סופר בתפשין ממי, בני 35 שנים כמעט. יהודי אחד, הגיע ערב כיפור, דמר עם הקדוש ברוך הוא, אומר ברור העולם, אני מוכל לכולם, חוץ מיעקב, שעשה לא מוכל. אמר לו בסדר. כיפור בהמשך, הרגיש כאבי תופת. הוא היה צריך לפנות אותו לבית חולים. עמד והכריז לפני הקדוש ברוך הוא, ברור העולם, לפי הדין, אני לא חייב למחול לו. לא חייב. אבל אני מקבל עליי למחול ליהודי הזה. אפילו שלא מגיע לו. וכנגד זה, לא יצטרך להיפנות לבית חולים. רבותיי, כותב היהודי, ספר היהודי, תוך דקות ספורות, כל הכאב הלך לו ממנו. דקות ספורות! תראו מה זה שאישה מוכלת לבעלה. שבעל מוכל לשתי נשים, לא ימחל לו לעולם. מתחילה יש לה היסטוריה, יש לה מדף בבית, רק היסטוריה על בעלה על 50 שנה. מתי קם את האף, מתי קם את האוזן, מתי קם את השערה, מתי סאפצ'י, מתי פייק, מתי זה, הכל נגדה. הוא גם הוא, אני לא מבטר גם לגברים. נשים וגברים, כולם באותו קטגוריה. יש ספריות על הגברים וספריות על הנשים. מלחמת, איתו? מה פתאום? שד משחת, אני אעשה איתו שלום? אני אעשה איתה שלום? מה פתאום? הוא יפיל אותה בפח והיא תפיל אותו בפח. הוא יסבך אותה ויצבך אותו. מה הקדוש ברוך הוא, לפי האמת אולי את צודקת, לפי האמת אתה צודק, אבל כל אחד צריך אותי בסוף, אחרי 120. אני אוכיח לך כמה שאת לא בסדר, כמה שאתה לא בסדר. תגיד לי, תמחן. אני אגיד לה, גם את לא מחנת. תגיד לי, אני אמחה לך? גם אני לא אמחה לך. למה אתה גם לא מחלת לאשתך ולשכן שלך? אצלי היה גר שכן. הוא היה באמת כזה שד משחת. כל הבניין, בזמנו, לפני שנים, 20 שנה, סבל ממנו. מה הוא לא עשה? היינו גרים שם? אחר כך, מורם, עם כולם. זה בוקר אחד הוא קם, החליט עם אחד שעשה לו טרור. בוקר טוב, אומר לו בוקר טוב. כאילו הכל, כל הלשון הרע, כל הרחילות, בכל השכונה, הפיץ עליו. מה אמר לו אותו אברך? בוקר טוב. צריך לדבר איתו רגיל. אומר, מה עשה? הוא שנים רדף אותו. נשכח הכל. אתה יודע איזה מעלה? אחרי זה הוא נפטרה אשתו. האברך הזה שהוא רדף אותו כל הזמן, במקום שהוא ילך פעם מנחם לשבת אצלו, כל בוקר הגיע. אמר הפוך. זה בן אדם עשה לי רעה, נעשה לו טובות. זה אומר הקדוש ברוך הוא, ראית בריאה שבראתי בעולמי? תראה איך הוא מוותר. אנחנו יודעים מהי כוחה של ויתור? הייתי יום אחד במקובלים, לפני 10 שנים. היה אחד כל שבת פלא איתנו בבוקר. בוקר אחד הוא לא הגיע, זה היה הפתעה לכל הישיבה. מורבי ועוד שאל אותו הרב בניהו, חר, איפה לא באת לעשות ברכת כהנים? לא ראינו אותך הרבה זמן, מה קרה? מה קרה? אתה רגיל לבוא, מה קרה? לא באת. הוא לא היה כהן במקרה שלנו. אומר לו, הייתי במקום. אומר לו הרב, 2-3 לפנות בוקר. כאבי תופת. בבטן. כאבי תופת. אומר, התחלתי להתגלגל בבית, כמו שהחיפושית, יש כזה, זה מין תולה, שהיא מתגלגלת, נהיית עגולה ככה. שבאים לתפוס אותה, היא מתעגלת. כמו חיפושית כזאת. התחילה על הרצפה להתגלגל. ליל שבת, 2-3-4, אשתו קם, מה קרה? כאבי תופת. אשתו רצה להזמין, מה לעשות? אמבולנס. אומר לה, תמתיני. אמרו לה, אז איך אתה פה? אמר, דיברתי עם השם.
אמרתי לו, בורא עולם, למי לא ויתרתי? כמה אנשים עשו לי רעה, החזרתי להם טובה. מבקש ממך, בזכות שאני מוותר, תוותר לי. זה אני שמעתי, רבותיי, אתם רואים את האוזניים שלי? פה באוזניים האלה, אני ראיתי את זה בעיניים, מה שאני מספר לכם. תשמעו מה הוא אומר, תשמעו טוב, תחדדו את האוזניים. רבותיי, חצי דקה, תשמעו טוב, חצי דקה לא עוברת, הכל נעלם. הכל נעלם. לא אמבולנס, לא תרופה ולא כלום. אשתו אומרת לו, חר, אמבולנס? אומר לה, הכל עבר. כנראה אולי מהכאבים זז. הכל עבר, הוא קם כמו אריה. קם כמו אריה, התארגן לתפילה, הלך להתפלל. אתם יודעים איך? ויתור. רוחה של ויתור. אבל מה נוותר, רבותיי? מה נוותר? נוותר לשכנים, לשכנות. מה נוותר? גם אם ילשין אותך. גם אם היא זרקה אותך מהעבודה, חילה. גם אם הלשינה אותך לבוסית, לבוס, והרס לך את העבודה, והרס לך את הקליינטים, ודיבר עליך ברחוב. רבותיי, אם אומר רבי מאיר מפרי משלן, רק אם אדם יש לו זכויות, מדברים עליו. כשהקדוש ברוך הוא רואה מחלות קשות, באים לעולם, מה עושה? מביא מישהו שמבזה אותך. אם קיבלת את זה, זה חליפתך, זה תמורתך, זה כפרתך. אבל אם לא קיבלת, המחלה בדרך. רק ודנים בשמיים, נביא לו ביזיון את המחלה ישר. אם בודקים, יש לו זכויות, אומרים תביאו לו ביזיונות. אם אין לו זכויות, תביאו לו ביזיונות. בחיים לא. דבר שני, אני אגלה לכם. סוד. לפני שמגיעה ישועה לבן אדם, בודקים אותו על ידי כעס ועצבים וביזיון. ואם לא איזה קטע בר מינן, אם הוא כועס יכול להפסיד הכל, אם הוא שותק הוא מרוויח. אתם יכולים לבדוק מה שאני אומר לכם. הרבה פעמים אחרי מצבים קשים נפתח אור גדול. תרם החושך, תרם האור, יש חשיכה גדולה. בזיונות, מריבות בבתים, בתוך משפחות. למה? הולכת לבוא ישועה. מה עושה בן אדם? מדבר על ההוא ועל ההיא ועל ההיא ועל ההוא. חביב, חבוביק, הולך לבוא לך ישועה. אתה עוד מדבר? קום שתגיד תודה, תגידי תודה. היינו צריכים לרקוד, רבותיי, לרקוד. כמה אנשים, תסתכל, תסתכלו. אתם יודעים איפה יש ספר מוסר ברחוב? תעברו בלוח מודעות, רבותיי. תסתכלו מה כתוב. זאת האישה נפטרה בדמי המימיה אחרי שהיא הזדקחה ביסורים. זה האיש נפטר ביסורים קשים, נזדקח ביסורים. מה זה זדקח? מחנה. כמעט כל מודעה שנייה נזדקח ביסורים, כמעט כל מודעה שנייה. מודעה שלישית, כמה צעירים, השבוע שתי אנשי חסד, מגור ומבנז מתו צעירים, השבוע. בעיתון, מי שפתח המודיע, יום ראשון נפטר חסיד גור צעיר, איש חסד, יום שני חסיד בל צעיר, איש חסד. יום אחרי יום. כמה צרות, כמה דברים, רבותיי, כמה. כמה, כמה, כמה. אז מה אנחנו צריכים? צריכים, רבותיי, צריכים לקבל עלינו לוותר. על מה לוותר? על מה לוותר? לוותר על בן אדם על חברו, שכל אחד בלב יגיד אני מוכל. יגיד בפה. הקדוש ברוך הוא אוהב את הדיבורים האלה יותר מבית המקדש. ולא רק זה, על מה לוותר? לא לכנס לאתר היכרויות של ארגון הידברות. לא לכנס לשם. אני רוצה להתחתן? השם יעזור. ערך לשטחנים. היום שמעתי סיפור על בן אדם שראה שם מישהי, יצאו זה, היא אומרת לו, אני לא גרושה אפילו, פרודה. עוד לא התגרשה, כבר רציתי, ניסה את עצמה באתר הכרויות. אישה היה נודתיה. כמה אנשים באו אליי, נפלו שם בגילוי עריות. סיפורים אישיים. אנשים ככה, שם רחם. סתם הרב מוצפי צועק. סתם. כמה צריך להיזהר? אני לא מדבר על רבנים, אני מדבר על מס, על המכשיר, אני לא מדבר על רבנים. רבותיי, כמה צריך, על זה צריך לוותר, זה קשה. מכשיר, מכשיר הזה, האייפון, כמה זה שיקל. השבוע ראיתי במעשה, רב אחד נוסע לשיעור באלעד, על הבחתו היה נהג ערבי. ערבי, היה נהג מונית ערבי. אומר לו, אתה מחזיק אייפון? אייפון? כן? אה? אומר לו, לא. לא.
אומר לו, אתה צדיק, אינטק צדיק, אומר לו. תדע לך, מספר לו הערבי, אומר לי, לי היה אייפון, לאשתו היה אייפון, לילדים שלו אייפון, כולם היה להם אייפון. אומר, הרס לו את הבית, הרס לו את הילדים. כך מספר לו ערבים. הרס לו את אשתו. אומר, תשמע, לקחתי לכולם, גם לי זרקנו את הכל. אומר לו, אשריך, אתה רב אמיתי. הייתי בסיום השס איזה יום אחד, בבנייני ארמה, יושב על ידי אחד נשוא פנים, מוציא אייפון, עושה ככה, מסריט את הציבור. רב נשוא פנים, מבוגר יש 70-80. ודאי מוגן, בטח יש לו איזה מוגן, מתוגן, לא יודע מה. שם מרחם. שבאו לרב שטלמן, הרב יתיר לנו מוגן, אומר בר מינן, בר מינן. באו לרב עובדיה, יתיר לנו מוגן, יגיד לנו, בר מינן, תברחו מזה. לברוח. אומר לו הערבי, אני, ולא רק זה, אומר הערבי, אני לא מסכים גם שיבואו לבית שלי עם המכשיר. תראה כמה צריך ללמוד מאויבתך כמני מצוותיך. אין להם תורה ואין להם זה, ומבינים כמה זה חמור. אין להם, מי יתבע אותו על הדברים האלה? זרק את זה בבית. כמה אנחנו צריכים להיזהר בתור בני תורה, בתור אנשים מראים ושתמים. אמרתי פה רבותיי, באלעד היה כנס. 2,000 או 1,000 אברכים, בני תורה, הגיעו. 2,000 או 1,000. ופתאום פורצת להם אישה לתוך, הרבנים דורשים. בבמה פורצת אישה. מה קרה? תופס את המיקרופון. אומר, אתם מדברים. אני. היה לה בעל גר באלעד, לא יודע איפה. כותב דברי תורה במחשב. לימים ראתה אותו נם ונד בתורה בתפילה. שהלך לתפילה, הסתכלה, חשכו עיניה. לקחה את המחשב, זרקה אותו בפח. את הגוגל, גוג ומגוג, ויבוא המלך דרך האתרים. זרקה. בא בעלה, ראתה, ראה שזרקה לו את המכשיר, הבין שהיא קלטה מיהו, מי התכשיט. לקח את הרגליים, ברח מהבית. היא אומרת להם, אני עד היום, אלמנה חיה, ליבל, ששבע שנים, גם לא יכולה לקבל גט, לא יודעת איפה. נעלם. אכל אותו האופל, רבותיי. אין את הבן אדם. רב, כותב ספרים. היא אומרת, אז אתם מדברים פה, כן, לא, מוגן, לא מוגן. מחשב לדברי תורה. אתם יודעים כמה עובדות כאלה אני מכיר? כמה משפחות שקולות, פעם היו שקלים, מישהו, שקולים, מישהו נמחק בכביש. היום לא צריך להימחק בכביש. היום יש הורים שקולים מילדים שכתבו דברי תורה במחשפים. היום יש הורים שקולים מדברים כאלה. עכשיו תלמוד תורה, באו למנהל, המורה מחזיק אייפון, מוגן. אנחנו לא מוכנים, לא מוכנים שילד שלנו יראה. דיבר איתו המנהל, אמר לו לא פה, או זה, או לקבל את המשכורת. אומר לא אתה, לא המשכורת שלך ולא התלמוד תורה. עזב, רב בתלמוד תורה. אחרי שבועיים רואים אותו ג'ינס, רואים אותו נהיה כמו חילוני. אדם נשוי. נו, אדם אומר לי לא יקרה כלום. אין כזה דבר. אני יום אחד התקשר אליי רב. אמר לי תבוא תדרוש בכולל שלנו. באתי. מה לדבר על האינטרנט? דיברתי. אומר לה, אתה יודע למה קראתי לך? אומר, יש הרבה ארגונים כמו זקה, כמו יד עזרה, יד אליעזר, לא יד עזרה, יד אליעזר. כמו ארגונים של קירוב, ארגונים של קירוב, מקרבים יהודים בתשובה, כל מיני ארגונים, ולכולם מחלקים מכשירים מוגנים. אצלנו בכולל, נכנס הרב הזה, יש לו 7 ילדים, הכניס מוגן. אני אותו שעה, כל יום שעה, מסתכל במכשיר, באמצע הכולל. לא נעים לי להעיר לו, מה עשיתי? מה עשה? קרה לי. הוא אמר, אתה תדבר. מה מתברר? אשתו גם לקחה, ואשתו ירדה מהפסים. התגרש ממנה, נהייתה חצי חילונית, והוא גם נפל ונהיה טרור. ומה? ממכשיר. יש הרבה אנשים, לי זה לא יקרה. ספרת לכם מקרה שהיה איתי. יום אחד אני בא לישיבה, הביאו לי בחור ישיבה, בחור, ישיבה שבא לתשובה, בחור. נראה רבותיי $1,000,000. אם הייתי מראה לכם אותו, והיה לכם איזה בת, הייתם אומרים, זה כפתור ופרח. נראה טוב, יושב לומד. נראה בחור 10, ספץ. ספץ. מצוין. נראה בחור טוב. אני בא,
באתי נגיד ב-10 כולם לומדים, נראות אותו בחוץ עם אייפון. לא דיברתי כלום. קראתי למשגיח, אמרת, אתה רואה אותו? הוא מחלל שבת. אמר לי, מה? מחלל שבת? מה בחור ישיבה, אתה קורא מחלל שבת? מה, איך אתה יודע? מה, יש לך רוח הקוטג'? אמרת, לא. לא אכלתי קוטג', זה בסדר. אמרת לו, מי שיש לו אייפון, בחור, ישיבה, ברור שהוא מסתכל בזה בשבת. מי שרואה סרטים, יודע שמסתכל בשבת. שאין לכם ספק. אמר לי, מה אתה בבקשה? הדרך לפניך. פתח אותו, דבר איתו, לב אל לב. דיבר איתו, אמר לו, אני רואה בשבת. בסוף מתברר שהיה לו שתיים. היום, אני אראה לכם אותו, לא תאמינו שהוא פעם היה דתי, לא חרדי, דתי. חילוני גמור. לפני כמה חודשים באתי לישיבה, זה מקום, אני רואה מישהו באחד החדרים, יושב לי עם גופייה שמה, וכתוב, יש כאלה זה עם, כתוב מספר בגב, שזה 18. כאילו חזר מ... מכדור עגן, 18, מכנסיים קצרות, שמונה, מי אתה? אמר לו, מה, אתה לא מכיר אותי? זה הפרה הזה. אמרת לו, בבקשה, פה לא לכנס. שלא תקלקל אחרים, שלא תדביק בשפעת. לא רוצים הדבקות, אין פה, אין חיסון לשפעת כזאת. היום לא דעת ולא דין. בחור, מיליון דולר. וההורים השקיעו בו. כלום, הלך לאיבוד. הורים שחזרו בתשובה. את, לא את הדם, רבותיי, את הנשמה הם נתנו לו. הגיע המכשיר, פאק, הרג להם את הילד. הרג גברים, נשים, יש... לא, צריכים להשתדרג. אני עוסק בקירוב, אני עוסק באור ישראלי של הרב גרוסמן. אני עוסק בארגון כזה וכזה. לא, אנחנו חייבים. כל מיני ארגונים שתשובה, חייבים להחזיר בתשובה, חייבים להחזיר בתשובה, והם עצמם חוזרים בשאלה. שזה מה חמור באתר הזה של הידברות, שכל הזמן תתחבר, תראה, תסתכל ברשת, תסתכל מה זה, נכנס הרשת, נכנסים בפנים, אדם נכנס או יוצא, שם רחם. הנה אמרו לי, עשו כנס של שבת, הביאו זמר אחד, זמר ששם הריב את ריבו, שם רחם עלינו, שר שמה, ובנות רקדו שם, בנות רקדו שם, והבנות שר וענו, הוא שר והבנות עונות. שאומרים, כנס של שבת, כנס של תשובה, שמחזיר אותנו בתשובה, באמת, זה שירגן את זה, אני מכיר אותו, באמת, אני מאמין שהתכוונת טובה. ולמה רבותינו אמרו, אתה עושה כנס, תעשה גברים לבד, אל תעשה עם נשים, נשים, נשים לבד, למה? בשביל מה להביא זמרים כאלה שמרקידים עם הוריו, רבותיי? בשביל מה להביא אותם? מאלה השכינה בורחת מהם. ויש, רבותיי, בציבור החרדי והדתי, מכשלה גדולה, וכבר כמה אנשים התקשרו אליי, בערים חרדיות, מלמדים את הנשים ריקוד. ריקוד, ריתמיקה, לא יודע מה קוראים לזה, נשים מבוגרות, או נשות אברכים, או נשים נשואות. אז באות, צוחרות איזה מתנס, או זה, הכל סגור, הכל בסדר. ומביאים מישהי שתלמד אותם ריקוד, עם שירה. בדרך כלל מי מגיע? כל מיני ערכי פרחי, נשים ערכי פרחי. שמות שירים, השם רחם. ביגוד, שהשם רחם. אמר לי שבוע שעבר תקשר אליי אחד, באה תשובה. אומר לי, אשתו ליוותה את האחיינית. לריקודים האלה, ריקודי עם כאלה. אומר, אשתו חזרה לבית, חידודים, חידודים. אומר, אתה לא יודע, דברים, הם בעלי תשובה, הם יודעים מה זה. אלה חרדים, לא מבינים. אומר, אתה לא יודע איזה ריקודים מלמדים אותם. איזה תינופת, אני לא יכול להציל לכם מהפה. איזה תינופת, בערים חרדיות. אתה שולח את הבת שלך, מי מלמד את ריקוד? מי זה שמה? אחרי זה אומרים, למה הבת מתקלקלת? למה יש לה כל מיני שירים? למה זה? בטח. שלחת אותה, היה... אלה רוקדות ואלה מלמדות ואלה זה, הנה, זה התוצאות. זה הביאו אחת חילונית, שמה איזה, כאילו דתייה, שמה ברקע כמה שירים. מנגינות של איפה? של דיסקוטקים, מהבנות האלה יודעות מה זה? לא יודעות כלום. אנחנו מבינים מה זה, לא יודעים מה זה. שמים אורות, אדם בא היום לחתונה, אורות כחולים, אדומים, צהובים, מעלים משל, מה זה? מה זה, דיסקוטק או חתונה? מה זה הדברים האלה? בר מצוות, רבותיי, בר מצוות של אנשים בעלי תשובה חרדים. מה זה דברים? אצלנו יש תנאי בישיבה, מי שעושה חתונה, אין דברים כאלה. או, היום נהיה פרצה חדשה בציבור החרדי. מה הפרצה? אצלנו גם באירוע. מה הפרצה? יש צלמת חרדית, ברוך השם. היא מצלמת את הנשים, מה עושה הטיפשה ההורה הזאת? עולה על סולם. עולה על סולם בעזרת הנשים. כאילו אין לה, יש מות כזה עם... קחימות, לא, היא צריכה לעלות על סולם שכל הגברים יראו אותה.
ואיפה עומדת? קרוב למחיצה, עולה על סולם, יש לה סולם. היא צריכה להסריט מלמעלה, למה? שיראו את הראש. לא, לא טוב לראות את הפנים, את הראש. גם אם היא תלך לצד השני של העולם, יראו אותה. רבותיי, כל מי שמחתן יעמוד על זה. תבוא צלמת, תגיד הגברת, בלי סולמות. היום גם פרצה, אדם בא, עושה תמונות משפחתיות. יש צלם, יש צלמת, אומרת לו, אני גם צריכה לצלם אותך. עם איזה... גברת, תלכי לעזרת נשים. מה צריכה לעשות תמונות משפחתיות לגברים? תלכי לעזרת נשים. שבוא צלם, יצלם אותך. מה צלמת באה? צלמת תצלם אותך? מה זה פריצות הנוראה הזאת? או עושים, עושים חופה? חופות? כל הנשים נכנסות לעזרת גברים. מה זה הפריצות הנוראה הזאת? עושים חופה? מי שעושה חופה? קח את החופה, תשים אותה בין הגברים לנשים. אני כאן פעם באתי לקדש. אצלי תלמידים. באמצע, בבני ברק. בתוך אולם, באמצע האולם, שמים לי את החופה. אמרתי, אני לא מקדש. התחילו להריב איתי. אמרתי, אני מקדש אחר. אני לא מקדש, תלמיד. אני לא מקדש אותך. התחילו להריב איתי. אמרתי, אין חופה. מה אתה רוצה? אמרתם, קחו את החופה, תזיזו אותו, עד המחיצה, תפתחו פתח אחד, האישה תצא, הקלה, אימא שלה, סבתא שלה, סבא, סבתא של סבתא שלה, סבתא של סבתא שלה, תבוא גם, אין בעיה. וזהו, כולם יעמדו מעבר למחיצה. בתוך בני ברק, אני אומר לכם. אם אתם לא תעמדו על זה, כל הפריצות. היום אדם הולך, מלצריות באות לגברים, מה קרה? אין מספיק מלצרים, הבאנו מלצריות. או, במקרה הטוב, המטבח נמצא בעזרת גברים, כל הנשים עוברות מהגברים. או שירותים, גברים, נשים, אותו שירותים. כניסה, אותה כניסה, איפה צניעות, איפה? אתה עושה חתונה, תקפיד שתי כניסות, תקפיד שירותים גברים, שירותים נשים, תקפיד מחיצה כמו שצריך. אני פעם באתי לאיזה מקום, אחד התלמידים התחתן, היינו באולם בחדרה. שם יש מנהג רע באולם הזה, שלוקחים את הזמר, זה, הגובה שלה הוא תקרה אולי 10 מטר. אחרי 5-6 מטר עשו לו איזה במה כזו, עשו בנו בניין, עולה מדרגות, הוא שם, רואה את כל הנשים רוקדות. אמרת, אדוני, פה אין דבר כזה, תרד למטה. אומר לי, תשמע, זה עוד ציוד. אמרת, מה, אתה צריך עוד 100-200 שקל? תקבל עוד 200 שקל, תרד למטה. מי אז יש תנאי? אתה רוצה להיות זמר? תשב למטה. אתה רוצה על במה? יהיה מחיצה. היום נהיה פריצה חדשה. צלמות על סולמות. רבותיי, תורידו אותם למטה. כל אישה ששומעת, תמחה בהם. ולא רק זה. לא לשלוח את הבנות לריקודים, אתם לא יודעים מי ילמד אותם ריקוד. שלח את אשתך, שלח אישה צדקת שתבדוק. בתוך הציבור שלנו, נקרא חרדי, שם רחם, הורסים את הציבור. מה, זה רב גדול עומד מאחורי האתרים האלה? בטח רב גדול. ויש לו רב גדול עומד מאחריו. בטח הרב שלא יודע בדיוק מה הולך. והרב יודע בדיוק מה הולך שם. שם רחם. סתם יש לנו בדור אחד, צדיק אמיתי, הרב משה צדקה, שלא מפחד מכלום ואומר את האמת. והרב מוצפי, שלא רואה אף אחד ממטר, ואומר את האמת בלי להתבייש. אבל כולם פיהם ממלאים מים. מה, יריב איתו, יריב איתו, אני יריב איתו. מחר הוא יזיק לי, לא רוצה להריב איתו. ולא אומר דברים שהצניעות יפה להם. מה שקורה, שאנשים לא יפחדו. והדברים נוראים, דברים נוראים מה שקורה. כמה רבותיי צריך לשים לב את קדושה? לפעמים אצל רבנים פותחים את המחיצה. אצל רבנים, לפעמים פותחים את המחיצה באמצע. רואים את אנשים רוקדות? מה זה הדברים האלה? אחרי זה אומרים, למה אבנים מתקלקלים? לגור יש תקנה טובה, בחורים לא באים לחתונה. בחורים לא באים, כל הכבוד. זה תקנה, דבר מאוד מאוד חשוב. מאוד חשוב. השבוע יש סנגוריה גדולה לעם ישראל. רבבות. ומאות אלפים סיימו את הש"ס. רבותיי, יום ראשון, כל עם ישראל מתחילים את הש"ס. בזמננו, שהיינו בחורי ישיבה, היית רוצה ללמוד גמרא, יש לך גמרא רש"י. נתקעת בסוגיה, אדוני, תתקע. יש לך רב לשאול, שאלת. היה סוגיות, היינו תקעים ימים. אין, מי יכול לעשות? אין. היינו עומדים ככה. ימים! גמרות קשות אין תשובה. היום יש לך שוטינשטיין, יש לך מטיבטה, יש לך בשיננתם. נתקעת בשאלה, אתה לא מבין, תפתח. אתה רוצה דף היום, גמרה של הישיבה תלמד. דף היום מהיום רבותיי, ראיתי בזה מקום, בחורים בעלי תשובה. מגיד שיעור בעל תשובה היום, ראיתי בזה מקום, מגיד שיעור בעל תשובה, דרך השוטינשטיין,
ארבע דפים במסכת נידה, תוך שעה לימד. הייתי במקום. ארבע דפים. למה יש לך ושיננתם? יש לך שוטינשטיין, צ'יק צ'ק. מה יש? הרב אליאשי והיה לומד בשוטינשטיין. מה קרה? אסור לתפוס שוטינשטיין? בשביל דף היומי? לא עדיף שסיים את השעס עם שוטינשטיין? אם את לא יכול לעיין, אין לך זמן? קח שוטינשטיין. וגם יש היום בכל הלשון. עשרות מגידי שיעור ילמדו אותך. אם אתה מתקע בסוגיה, אתה יכול לשים אוזניה רגע, להתחבר רגע לכל הלשון, אתה יכול לשמוע בחצי שעה דף, או בשעה, או ב-20 דקות, או ביותר, עם מפרשים, בלי מפרשים, מה שאתה רוצה, יש לך היום הכל. אז אם אפשר ללמוד? בסקוור ראיתי דבר יפה, עושים עמוד יומי. עמוד יומי, אתה לא יכול דף, עמוד, יום ראשון. אנחנו זכינו לסיים לפני שבוע, שבוע, שבוע. זכינו לסיים בכל הישיבה, דף היומי. סך הכל בלילה, שעה, פחות, גומרים דף. אתה יכול לקרוא, מהר. גם הבנה פשוטה, זה גם נקרא סיום. כמובן שצריך לעמול בתורה. וכמובן עוד יותר צריך הלכה לפני זה. אבל גם גמר הלכה גם זה. עוד דבר גדול, בהר המנוחות ברחבה, בפינה הדרומית, בפינה מכילה צפונית מערבית, יש ירידה למטה, מי שבא לשם, שתי דקות ברחם, או שלוש דקות ברגל, יש שם את הקבר של רבי מאיר שפירא מלובלין. מייסד הדף היומי, זה האדם הכי עשיר במדינת ישראל. רבי מאיר שפירא מלובלין, זה אדם שזכה שבזכותו יש מיליונים של דפי גמרא נלמדו. מיליונים! יש לו זכויות שאפשר להבין. אני יום שני, יום שישי, הייתי אצל מורי ורבי, ירדתי רגע אחד עם הרכב, נתפלל אצלו. זה האדם הכי עשיר בעולם, רבי מאיר שפירא מלובלין. אישה שלא תלך לשם לבד, זה מקום שומם. אישה בהחלט, תלך לרב עובדיה, לא כדאי להכנס לבית קברות. אבל גברים, יש לך זמן, פעם אתה הולך, לך תתפלל. אתה יודע איזה צדיק זה? מיליונים שדפי גמרא זכה הבן אדם הזה, הרב הזה. מיליונים! איזה זכויות יש לו? איזה זכויות יש לעם ישראל, רבותיי? וגם ויתור, תדעו, עם ישראל זה עם זכאי, עם מיוחד. שמעתי עכשיו אזור חילוני על ידי, אישה אחת חטפה את המחלה, ממש חילונים גמורים. אספו לה 200,000 שקל לשקם אותה. חילונים גמורים. 98% מהשכונה, הם גם נלחמים בי, 98% לפיד. והם הרשעים האלה, כאילו, כן? חס וחלילה, לא נדבר עליהם. תרמו לה 200,000 שקל, עזרו לה. עכשיו, היה אחד ממולי, כל פעם משין, מביא משטרות. נשרף לו כל הבית. כל הברוך השם, נתן לו מכה, הקדוש ברוך הוא, הוא נלחם בי, השם נשרף לו את כל הבית. לא ישאיר לו כלום. ואת הרום והריה. באו התושבים, מסכן, בן אדם מסכן, היה זקן חטיאר היה. מסכן. באו החילונים, אספו לו 150,000 שקל לשקם אותו. כמובן, הלך לבית אבות, עזב. אז ברוך השם, לקח אותו הקדוש ברוך הוא. כן, ניקח את כל אויבינו, עשינו בקשר רעתנו. אבל אני אומר, תראו מה זה חסן. אשריהם ישראל, אשריהם ישראל, גם רקנים שבח מלאים מצוות כרימון, כמה עם ישראל רחוקים. תראו איזה זכויות יש לעם ישראל. אנחנו רק צריכים, רבותיי, לעורר רחמי שמיים. לעורר רחמי שמיים, רבותיי, לעורר רחמי שמיים. המחלות הקשות האלה, שלא היה דבר כזה. שלא היה, התקשר אליי אחד, הבאתי אותו לאבא שלי. הבת שלו בגיל שנה מחלה בעין. בעין של רלחה. אתם יודעים מה התפילות על העין השנייה? תינוקת בת שנה, רבותיי. אומר לכם, תבוא להתפלל. אביגיין בת מלכה, מחלה בלשון, ברמינה. רוצים לחתוך. עכשיו הם עושים בדיקות למה בתי חולים לחתוך את הלשון. ומה זה? איך קורה? אבל אם אנחנו היינו מתחזקים, לא מדברים, שעה לא מדברים לשון הרע. כמה לשון הרע עסיס יש לנו לדבר? שלא תצפה, מה נדבר רבותיי? לא רואים מספיק צרות? קבל באמונה, לשתוק רבותיי, לא, לזרוק את המכשירים הארורים האלה. לזרוק, אתם יודעים, חילונים, באים אצלי, תוך שעה הם זורקים מכשיר. דתיים, לוקח להם שעות, לוקח להם ימים, שבועות עד שהם רוצים לזרוק את היצר הרע הזה, את העבודה זרה. כמה צריך רבותיי לשים לב, כמה רבותיי. ואנחנו עוד
שבועיים, לא השבוע, עוד שבוע, ייגמר השבוע הזה ושבוע הבא, אנחנו מתחילים את השובבים. ממש אוטוטו. שבת זה פרשת ויגש. עבור השבוע אנחנו נתחיל פרשת ויחי. ויתחיל השובבים. אוטוטו. רבותיי, אתם לא מבינים. התיקון בשובבים, הרב בניהו, בדרך חיים טובים, הרב בצרי, יש הרבה ישיבות. עושים תיקונים. שכל אחד ישתדל להשתתף. כל אחד ישתדל להשתתף פעם אחת בכל השובבים. הרב מסטפלר התקשרו אליו, דיברו איתו מלייקוד. רבי, כל שנה כמה אברכים צעירים נפטרים לנו. אמר להם הסטפלר, למה ערב ראש חודש אתם לא עושים יום כיפור קטן? כשאנחנו היינו בחורים, הרב צדקה, הרב בן ציון, הרב עדס, הרב מועלם, כל הרבנים, הרב שייו, כולנו היינו עולים לבית מדרש, עושים את כל התהילים בשבע קורתי ברית. היה אחד בא לרב בן ציון, אומר לו ביטול תורה. אומר לו, אתה לא מתבייש, הרב צדקה מבטא תורה. זה מהרב צדקה. אמר לו, זה הרב עזרא עטיה, על מי אתה מדבר? אמר, זה גם לא הרב עזרא עטיה, זה הפרי חדש. זה לא הפרי חדש, זה בזמן הארי כבר היה את זה. תראו מה בעקרות רבי שלומן. הוא כותב מה קורה בצפת, ואומר, בצפת לא היה אסון כמעט במחלה. ואנשים נפטרים מבוגרים בגיל 90 ו-100, כך כותב. אומר, ולמה? כל שבוע היו בוכים על החורבן. תפילות נוראות, וערב ראש חודש, היו עושים תענית. היום בזמננו, השם מרחם מן השבוע, יעזות חנוכת המזבח, לא חבל. נצל, אומר רבי שלומל, אתם יודעים למה בצפת היה עושר? בעושר, אם מישהו היה רב אחד עם השני, היה חברה שעושה שלום. ולא היו נותנים להם לישון באותו לילה? עד שעושים שלום ביניהם. אתה אבא, את אמא. בא הבת שלך, בא הבן שלך, אמא, הבעל עשה לי ככה, אמא, אשתי עשה לי ככה, צריכה להיות אישה חכמה, אין דבר תוותר, אין דבר תוותרי, לכבד. בין אם תגידי, כן, אני מה הייתי עושה לאבא שלך, אם היה עושה לי דבר כזה, אתם עושה לי אשתי. לאמא, אם הייתה עושה לי דבר כזה, מה טיפש, מטופש. אתה מנבא שנאה, הפוך. תהיו מכבות אש, תהיו מכבי אש. באה השכנה, אומר, תראי מה עשתה לי, אין דבר, תגיד, תוותרי, תשתקי. אתם יודעים כמה זוכים לזה? אני פעם עשיתי את זה בתוך בית מדרש, שניים, אחד רב. אני חטפתי על זה בית מדרש שמה ביזיונות נוראיות מבן אדם הזה. במשך איזה 10 שנים גמרה אותי ברחוב, לא אמר שלום, לא כלום. דווקא לפני שבועיים, התקיים בי ברצות השם גם אויבה וישלים איתו, עמדתי עמידה בשטיבן, הוא עמד על ידי, אמרתי מה, הוא שונא, אכפת לי. אני לא שונא שלו, עמדתי, התפללתי. אחרי כל הלא הרגשתי אליו שום שנאה, והוא הפוך. גמרתי את התפילה, תופח לי על השכם. מאז שמעתי לפני 3 חודשים, האמא נפטרה, וזה, רציתי לנחם אותך, וזה, שלך בהצלחה, שלך, אמרתי, גם תודה רבה, שלך בהצלחה, שלך בזה. ברוך הבא מורנו ורבנו. כמה חשוב, רבותיי, כמה חשוב. בואו נראה, נסיים בפסוק הזה, שיוסף נפגש עם אביו. כתוב, שיוסף נפל על צווארי אביו, ויבק. רבותינו אומרים, איפה היה יעקב? הוא דבר, אני קורא את הפרשה הזו כולי, מקבל חידודים. אני רועד. למה? יוסף, יעקב אבינו, הבן שלך, 22 שנים לא ראית אותו. מה אתה קורא עכשיו קריאת שמה? לא יכולת לקרוא לפני זה? מה, אתם יודעים מה מלמד אותנו יעקב אבינו? קח את הטענה הכי גדולה שלך בעולם. תגיד בורא עולם, קח את זה בשבילך. מה יותר נאה לראות את הבן אחרי 22 שנה? אומר הקדוש ברוך הוא, ההנאה הגדולה לראות את הבן זה שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. אתה אוהב את השם? יש לך הנאה גדולה, מכשיר ארור? יש לך הנאה גדולה, בגד פרוץ? תגידי שמע ישראל, תאמר שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. תזרקי את המכשיר הזה, תזרקו את המכשיר. אז זה כולנו בעזרת השם יתברך, לקראת ימי השובבים. עלינו ועליכם, אמן כן יהי רצון, בכבוד כבוד מורנו ורבנו.